טוב, שלום, ניתן לחברים להתחבר. שלום, גיאור אנטמן, שחקן עבר וחלק ממכבי חיפה ובן אדם אחד האנשים שאני הכי אוהב במכבי חיפה. שלום, ערב טוב לך ולכל הצופים ולכל האוהדים, וזכות גדולה בשבילי להיות פה. טוב, אני אתחיל בפתיח קצת, אני אספר לאוהדים של מכבי חיפה ואוהדי מכבי חיפה ולמוד בעיקר קצת על גיורא אנטמן. אז ככה, גיורא בתור שחקן התחיל בקבוצת הילדים של הפועל חיפה, כמובן שיחק בנבחרות הנוער השונות, שעלית לבוגרים בהפועל חיפה בשנת 84, עזבת להפועל בית שאן שהייתה בליגה ארצית, ואז אחרי זה חזרת להפועל חיפה, שבה עזרת להפועל חיפה לזכות במקום חמישי. הוא בא באותו עונה, זכית להיות שוער העונה. בשנת 86-87 עברת לשחק בהפועל תל אביב, ולאחר שנה עברת להפועל עכו. לקראת 87-88 הציע מכבי חיפה להצטרף לשורותיה, במקום אבירן זיכרונו לברכה, אבל זה לא הסתדר עקב חתימה בהפועל באר שבע, שבאותו עונה סיימה מקום שלישי, ושוב נבחרת לשוער העונה, שזה משהו יוצא דופן. בסוף אותו עונה התחיל הרומן עם מכבי חיפה, שבו שברת את השיא של המועדון של 1,003 דקות של אי ספיגת שער, ואני הייתי חלק מזה, ראיתי כל משחק, והייתי באלם כמו כל אוהדים. ברשותך, זה שיא ישראלי, ומספר דקות, חסר משהו כ-50 דקות, משהו כזה, להיכנס לספר השיאים של גיניס. וואו. עוד נקודה בעניין הזה, בתוך אותו שיא היו מספר פנדלים, אפילו רצופים שהצלחתי לעצור. אז בתום העונה זכינו באליפות המדינה, לאחר שתי עונות חזרת להיות שוער משנה שבמקומך הביא עובד, ואז ירדת את הליגה, ואז חזרת לביתר וסיימת את הקריירה באקו בשנת 96. פתיחת היסטוריה, רק לציין שבשנה, ב-1988, שחזרתי מבאר שבע למכבי חיפה, אז זכינו גם באליפות. גיורא, זה קריירה יפה ומכובדת, אפשר להגיד דברים באמת יפים על הקריירה הזאת, ואז עברת קורס מאמנים בכדורגל, והתחלת לשמש בתור מאמן שוערים במכבי חיפה, שרק נדגיש איזה שוערים גדולים עברו תחת ידך, כמו ניר דודוביץ' ודודו עווד, שלפי דעתי חייבים לך חלק מאוד גדול ומשמעותי מהקריירה, ככה אני חושב. בשנת 2012 גיורא מונית למאמן שוערים בנבחרת ישראל במקום אוברוב הגדול, שזה לא הולך ברגל, הוא להחליף את אוברוב. יש תקופות בכדורגל ובנבחרת, והגיע מאמן שבחר את הצוות שלו, זה נהוג לעשות את זה, ובסיטואציה שנוצרה היה אלי גוטמן, הצטרפתי לצוות של נבחרת ישראל, יחד איתי גם היה אריק בנאדו, יוסי אבוקסיס, היה צוות שלם. יפה מאוד. בשנת 2012-2013 עבר לעונה אחת לבאר שבע, ואז חזר לאמן בחיפה משנת 2013 עד 2017. עד לכאן יפה, גיורא? סיכמנו יפה? כן, זו דרך ארוכה, רק אם נתרגם את זה למספרים. מחצית מחיי אני במכבי חיפה, כך שמכל התחנות שעברתי, זה הבית שלי בסופו של דבר, ויש הרבה שעוד לא נולדו כשעשינו הישגים בקבוצה, ואנחנו פה כדי קצת לתת איזשהו רקע וההיסטוריה לגבי המועדון. גיורא, מי שלא הכיר אותך בתור שחקן פעיל, שוער כמובן, אני זכיתי לראות אותך בימים גדולים, בוא תרחיב קצת על התקופה, בעיקר במכבי חיפה שהגעת, ואת מי החלפת, ותספר קצת על האליפות הראשונה, והאמון שקיבלת יחסית, אתה יודע שאז בתקופה שלנו, שמישהו אדום עובר את הכביש לירוק, בתור עדי מכבי חיפה, ואתה יודע שאנחנו מאוד חולים על הקבוצה, ומכבי חיפה בשבילנו הכל, והאדום זה שחור בעיניים, אז איך כל התקופה הזאת, וכל החוויות האלה, איך אתה מסכם אותה? ראשית, אני אשאל אותך אם מה יותר גרוע, צהוב או אדום? צהוב. אני רוצה לספר סיפור, לא יודע, הרבה מאוד לא יודעים את הסיפור, שבמהלך תקופתי, ראשית, אני גר בקריית חיים,
הקרבה למגרש בתקופתי, זה לא, לא היה אפשרות לנסוע לחיפה, שמכבי חיפה התאמנה שם, אז באופן טבעי הייתי בחיפה, באפול חיפה, כי שם אני גר. אבל אני אספר לך שבמהלך השנים בהתבגרות שלי באפול חיפה, הייתי בנבחרת הנוער, וג'ק מנסל, אז היה מאמן נבחרת ישראל, מאוד התרשם ורצה להביא אותי למכבי חיפה. ותשמע סיפור. אפול חיפה רצו את משה סלקטר, תמורתי, ומכבי חיפה רצתה לתת את רוני רוזנטל תמורתי. כן, כי ג'ק מנסל לא רצה את רוני, הוא לא הרסיק ממנו. ואז היה, זה סיפור שלא יודעים, ואז היה יוחנן ולך, אחד מראשי המועדון באותה תקופה, שהטיל על זה וטו, וההיסטוריה היא כפישי. אז זה סיפור יפה של איזשהו רצון כבר אז שרצו אותי במכבי חיפה. מה שאני רוצה לספר תוך כדי, שוב לאותם מועדים שזו תקופה מאוד היסטורית עבורם, בשנת 1987 עם האסון הטרגי של אבירן, זכרונו לברכה, אני רוצה לספר, להתעכב על הנקודה הזו, זה, אני חושב שזה פרק מאוד חשוב למכבי חיפה ולי כחבר ובכלל כעמית למקצוע ומי שהיה אבירן, וזו נקודה מאוד משמעותית מבחינתי. הוא הגיע לרמה ולגדולה שלא הייתה בישראל בתקופה הזו, וזה היה ברמה עולמית. והוא שיחקנו פה נגד מנצ'סטר יונייטד, ופשוט פשוט ראו פוטנציאל אדיר באווירן, והתוכנית הייתה שבמידה והוא ימחר, וזה מה, זה מה שעמד לקרות לחול, אז באופן טבעי מקומי יהיה בחיפה, ואז הטרגדיה הייתה כפי שהייתה, אני כבר הייתי עם תנאי להיות בבאר שבע, אמנם אני חיפאי, אבל זה היה אתגר עבורי, וכשזה קרה, כבר אי אפשר היה להחזיר את הגלגל, ואז בוני גינסבורג הצטרף למכבי חיפה, בשנה מאוד מאוד קשה. והטרגדיה הזו ליפתה את הקבוצה לאורך כל העונה, עד כמעט שבאותה עונה, ב-1987, מכבי חיפה כמעט נפלה ליגה. ובסופה של אותה עונה עשו שינויים, ואז הגעתי מבאר שבע למכבי חיפה ב-1988, ואני רוצה להגיד שמהנקודה הזו כל העסק קיבל כיוון אחר. לקחנו אליפות באותה עונה, והיו שיאים יפים. כן. אתה זכור לך איזה משחק שאתה זוכר מהאליפות הזאת? זו הייתה עונה נפלאה. אף אחד לא ספר אותנו אחרי עונה מאוד קשה, שנה קודם. ספר על החדר הלבשה, איך היה חדר הלבשה, זה אני, תכף אני אלך לספר. זה שונה מהיום, שזה חשוב. אחד הדברים שאני מספר את כל ההיסטוריה הזו, כי אני חושב שהרבה ילדים ואוהדי מכבי חיפה נפלאים, צריכים לדעת מה זה היסטוריה של מועדון, וזה מאוד חשוב, זה משהו שצריך ללוות כל אוהד, וזה נהוג בעולם שכל אחד יודע מה המורשת של מועדון כדורגל, וזה בעצם נותן את הדלק והדרייב להבין מה זה כבוד והערכה למועדון כדורגל של מכבי חיפה. אני יכול לספר שבשנים האלו הייתה קבוצה של שחקנים לוחמים, ואם נזכיר את איתן אהרוני וציון מרילי ודוד לוי ויוסי קרמר וניר קלינגר ורובן עטר ואופר מזרחי וירון גיבול, ואני סליחה אם שכחתי לרגע מישהו. אני חייב להזכיר לך את המשחק הבלתי נשכח, ה-4-4 בחצי גמר. תדבר על זה. זה משהו ש... זה לא היה שם? לא. איפה זה היה? שנה קודם. שנה קודם. אבל אתה היית במשחק הזה. כן. זה משחק שאני לא אשכח בתור ילד, בכיתי. כן, אבל זה קצת בתקופה קצת קודמת, לא בתקופה שלנו. אבל כן, מכבי חיפה הייתה ידועה לאורך כל ההיסטוריה שלה כקבוצה התקפית, קבוצה לוחמת וקבוצה מלהיבה. נלך עוד אחורה לשחקנים כמו מנצ'ל,
כמו ג'וני ארדי, כמו אשר אלמאי, שחקנים ששמילו, אלו שמות שאני חושב שחלק לא זוכר או לא מכיר מספיק. ובעזרת פה הצילומי וכל ההתעסקות שלכם כאוהדים במכבי חיפה, מאוד חשוב שתעבירו את המורשת הזו מאחד לשני, תלמדו אותה, ואני חושב שזה יחבר עוד יותר את הקהל עם המועדון, וזה מתבקש. אז הייתי מצפה באמת שתלמדו את זה, זה חשוב מאוד. גיורא, אוקיי, זה לגבי היותך שחקן, ואני זכיתי לראות אותך באמת בהצגות יוצאות דופן. אני אספר משחק אחד שהייתי ברמת גן, הצגה כפולה, מכבי חיפה נגד ביתר תל אביב, ניצחנו שם, זה היה משחק מפתח, ויקטור צ'אנוב בדיוק לא שיחק. גיורא עלה, נתן הצגה, זה הייתה אחד הימים שאני לא אשכח בחיים. זה לזכות גיורא. גיורא, אתה רוצה להרחיב על המשחק הזה? ברשותך. אני רוצה טיפה להתעכב על המשחק הזה, כי אני יכול להגיד שהזיכרון מהמשחק היא אפילו ינקה לשחר בהזדמנויות כאלו ואחרות נזכר במשחק הזה ומזכיר את המשחק הזה, וזה נעים להיזכר, כי באותה תקופה באמת היינו קבוצה אדירה עם שחקנים נהדרים. רק לספר לכם על שלישיית קישור שזה חלום, זה ראובן עטר, זה אייל ברקוביץ' וזה טל בנין. אז רק לחשוב על איזושהי שלישייה שיחקה, אני גם חושב, וזה משחק שהיה צ'אנוב פצוע כמובן, ואני צריך לשחק, וכן, נתפס המשחק, ודברים הלכו כמו שצריך, וידענו שניצחון יביא אותנו הכי קרוב לאליפות, והייתה שמחה. אני חייב לספר משהו בעניין הזה של חדר הלבשה. כי כשהיינו מנצחים משחקים, היה נהוג פשוט לחגוג. כמו שאני רואה אתכם אחרי ניצחונות, או בכלל את האוהדים שמחים. אז אני יכול לספר שהשחקנים היו מתערבבים עם הקהל, עם האוהדים, ופשוט עושים אפנינג. לא יורדים ונפגשים אחר כך בחיפה, ושמחים וחוגגים, ואני אומר, וזה המשפט שמנחה אותי כל הזמן. כשיש סיבה למסיבה, חייבים לסמוח. כשמנצחים, חייבים לסמוח. ליהנות עד הסוף. ככה. וזו דרך שצריכה אני חושב שהכרת אותי בעצים, שזה היה הדרך שלי. עכשיו אני יכול לספר פה על יקירנו, רני, שאני זוכר אותו מיציע ג' בקריית אליעזר. והוא זה שהוביל את הקהל בעידוד, במסירות, באביזרי עידוד. ואני יכול לספר בנימה חברית שהיו גם מקרים שקצת לא הלך טוב, והוא ככה מצא את עצמו קצת זז הצידה, והנה אנחנו רואים אותו שוב חזרה. החיידק הזה יותר חזק מכל דבר, ואני שמח שאחד כזה חוזר פה לאווירה, והוא גם שהניצחונות וההישגים יחזרו יחד איתו. גיורא, אתה מרגש אותי. טוב, נמשיך הלאה. גיורא, איך אתה מסכם את התקופה בתור מאמן שוערים במכבי חיפה? אני יודע שזה היה מפעל חייך. נתת את הנשמה ויותר, ואני אגיד לך שבתור אוהד מושבע, הפכת לירוק וחלק מהנוף של מכבי חיפה. אז בדקה שסיימתי לשחק כדורגל, זה היה ברור לי, וקיבלתי הזדמנות מגיורא שפיגל להפוך להיות מאמן השוערים של הקבוצה, בכלל לא הטלתי ספק ברצון הזה. אני אוהב לתת באופי, ואמרתי שזו הזדמנות לגדל שוערים, לקדם שוערים ולעשות דברים למען הקבוצה. וזכיתי להתחיל מיד בהתחלה עם בוני גינזבורג, שוער נבחרת ישראל, עם רפי כהן באיזושהי נקודה, ואז עולה ניר דודוביץ' מהנוער, שוער מוכשר עם כישרון שכולם צפו לו את העתיד, וכך התחלתי לעבוד עם הטובים ביותר, ולכל אורך הדרך שוערים טובים עברו במחלקה, ועבדתי גם במחלקת הנוער, אז יצאו שם כמו תום אלמדון שהצטרף לבוגרים ממחלקת הנוער, והיה שוער אולימפי ועם הבטחה, אחר כך גם אמיר אדרי היה והצטרף. נכון, אני זוכר, נכון?
היה כנען, הוא היה בתחילת הדרך, כן. צפו לו גם עתיד. כן, כן. אבל אתה יודע, לא תמיד זה מצליח, אבל הכישרון ישנו, ואני חושב שבעבודה נכונה ובהתמדה אפשר להביא הישגים. ובבוגרים, אתה יודע, נכנסתי למסלול של הצלחות, שאנחנו, אני 22 שנה, צריך לזכור את זה, זה המון שנים, אבל לזכותי לפחות כמאמן זה 7 אליפויות, ועוד 2 כשחקן, עם 2 גביעי המדינה, עם 10 משחקים באירופה, פעמיים ליגה, בצ'מפיונס ליג, עם הופעות בליגה האירופית, עם כניסה לבתים בשני מקרים, עם שמינית גמר גביע אירופה כשעוד לא היו בתים, עם אין ספור חוויות, הצלחות, שמחה, עידוד, ולתוך כל זה אני רוצה רגע להתייחס באמת לאוהדים. יש נקודה, וזה לא סתם שעכשיו בסיכום השנה, אוהדי חיפה נבחרו למקום הראשון גם בכמות הקהל, גם בעידוד, ואני ישבתי פה לפני התוכנית, וככה דיברנו ודיסקסנו, ואמרתי שאני לא מכיר אוהדים, ואתם יודעים את זה יותר טוב ממני, שאם ניקח דוגמה את אוהדי מכבי תל אביב, או ביתר ירושלים, או באר שבע, שמצליחים להרים תוכניות כאלה, ולהפיק כאלה אירועים, וכל הזמן להוביל בנושא העידוד ורעיונות, ומסירות כזו למועדון, זה לא משהו שהוא מובן מאליו, ואותי זה מרגש. אני בנימה אישית, כשאני עולה כל פעם לחימום ורואה את הקהל, השערות מצטמרות לי, וזה לא, וכל מי שסביבי בחדר הלבשה יודע את זה. אני לפעמים עד מזיל דימה עד כמה הקהל במסירות כזו מעודד ושר, וזה, אני קודם כל מבקש שתמשיכו ככה, ושיהיה לכם מספיק אנרגיה וכוחות להמשיך את זה, כי זה הדלק שלנו. אנחנו עוד נגיע לדברים האלה, לדברים הקשים, עוד מעט. גיורא, בוא נעבור עכשיו קצת קדימה, אחרי שסיפרת בתור שחקן ועל התקופה בתור מאמן שוערים. מה קרה שהוחלט על סיום עבודתך במכבי חיפה, והאם ידעת שזה הולך לקרות, רמזו לך, או שזה בא בהפתעה? זה קצת, אתה יודע, השאיר את כולם בהלם. גיורא אנטמן, שהוא מהנוף שלנו, שאני הייתי בטוח שמכבי חיפה, גיורא לא זז לאף מקום. כשהתחלתי את הרעיון, אמרתי שבכדורגל יש מצבים מסוימים או סיטואציות שהם חלק מהכדורגל. אחד מהם זה שינויים בצוותים מקצועיים. חוויתי את זה פעם אחת כשרובן עטר הגיע ורצה להביא מאמן שורי משלו. אנחנו מיודדים כך ש... כך שיכולתי להבין את זה בנימה המקצועית שהוא רואה את זה בעיניים שלו, וזה נהוג לעשות זה גם בעולם. עכשיו לשבת פה עכשיו ולהגיד שעשו לי משהו לא טוב, אז קודם כל המכבי חיפה זה הבית שלי, וזה לא משנה מה קורה ואיפה אני אהיה ומה אני אהיה. עכשיו... סליחה גיור, אבל עזוב, אתה עדין מדי, ואני יודע שאתה אוהב את מכבי חיפה ומכבי חיפה כל יום, אבל זה לא יכול להיות שפתאום יום אחד בעיר, אתה תשמע שאתה לא תהיה במכבי חיפה. זה לא יכול להיות דבר כזה. אני בכל אופן, אחרי שאני שומע אותך, ואני מרגיש עכשיו מה זה גיור אנטמן, מה זה מכבי חיפה בשבילו, לי זה כואב בלב. שוב, יש בכדורגל מצבים, כמו עכשיו שאתה גם מתאר אותם, שצריך לדעת להתמודד איתם. התקבלה החלטה כפי שהתקבלה. אני לוקח את הדברים מהמקום הכי מקצועי, זה לא אישי, זה לא משהו שחלילה עשיתי משהו לא טוב. ליתרה מזאת, אני חושב שעבדתי השנה, אחת השנים היפות מבחינת העשייה שלי, כי התקבלה החלטה להביא את גלאזר, ו... להישאר עם אוהד לויטה, והתחלנו את העונה, וכמה שהיא הייתה לא טובה, אני חושב שגם לויטה כששיחק, עד שהוא נפצע, עשה את המוטל עליו בצורה טובה, okay. וכשגלאזר נכנס עם כל הקושי, ועם כל הבעיות שהיו סביב הקבוצה, okay. הגיע למצב שהוא תגלית העונה, הגיע למצב שהוא שוער ליגת על לגיטימי, ושוער נבחרת ישראל, שלדעתי בקרוב מאוד ייקח את הכפפות, אז מהבחינה האישית הרגשתי את העשייה שלי, אבל עדיין יש החלטות כאלה או אחרות, ואני שוב לא רוצה להיכנס למקומות כדי להבין למה. אני כרגע בחוץ, רק שנייה. אבל מה שכן אני מבין, שזה לא, כמו שבפעם הקודמת יצאתי
וגם מצאתי את הדרך חזרה, גם עכשיו הדלת פתוחה, והובהר לי שהדברים הם כאלה גם עכשיו, יש דלת פתוחה, אני שייך למקום, ואני עוד רואה את עצמי, ויום אחד אחזור לשם כמו שצריך. קודם כל אני שמח שיש אופטימיות בדבריך, אבל מציק לי בתוך הלב, אמנם אני אוהב את ניר דוידוביץ', ואתה יודע, אני אוהב את כל השחקנים, אבל האם אתה חושב שניר דוידוביץ' לא צעיר מדי לקחת את התפקיד הזה? זה תפקיד שבסך הכל צריך פה הרבה ניסיון. אחד כמוך שעבר את כל הנבחרות, שאימן את הנבחרת, שעבר משחקים גדולים, שעבר הרבה דברים. גם ניר עבר, אני לא אומר, יש לו קריירה מפוארת ויפה. אבל אתה יודע, הוא עוד לפי דעתי היום עוד צעיר כדי לקבל את מנהל מקצועי של מכבי חיפה, ואני מכבד אותך ניר ואני אוהב אותך. ולפי דעתי אתה עושה עבודה יפה, אבל אני חושב שמהירו לתת לו את התפקיד. מה אתה אומר? תראה, ראשית, ברמה עקרונית, אני חושב שאנשי מקצוע צריכים לבוא מתוך המועדון, ששייכים למועדון. כל עוד זה אפשרי והם ראויים, צריך לעשות את זה. אז במקרה הספציפי, ברגע שהם הביאו את ניר ולא מישהו אחר, אז זה מתוך המועדון, וניר הוא סמל של מועדון, והוא אהוד, וכולם מכירים אותו. ועצם זה שמביאים אותו, אז קודם כל זה יפה לכשעצמו כמועדון. מבחינה מקצועית, אתה רואה את האמונים שלו. מבחינה מקצועית, אני חושב שניר, תוך כדי תנועה, ילמד לעשות את העבודה. יש בזה המון עליות וירידות, כמו שיש בכל דבר, גם כשמתחילים קריירה כשחקן. הוא ילמד, הוא לומד, הוא כבר כמה שנים בתוך זה. ראשית, אני מאחל לו בהצלחה. תוך כדי זרימה הוא ירגיש לבד איפה מתקנים, איפה עושים יותר טוב, מה עושים יותר טוב, וימים יגידו. גירו, אותי לימדו, כדי להגיע למשהו גדול, אתה צריך להתחיל מלמטה. אז אני חושב שמהירו ונתנו לו את התפקיד. זה דעה שלי, אני לא אכניס לך פה לפינות וכל זה. השאלה אם עשית לו חפיפה, השאלה אם הוא בירך אותך, בירכת אותו, אתם מדברים. כן, אני ראיתי באחד הטוקבקים איזושהי שאלה מהסוג הזה. אז אין לנו, אין בינינו שום דבר לא טוב, אנחנו מיודדים ברמה החברית, ואנחנו, הייתי מהמאמן שלו רוב השנים, ואין שום דבר שיכול להעיד על משהו לא טוב בינינו. עכשיו, הסמנטיקה הזו, להגיד אם הוא צלצל, אם אני צלצלתי, אם בירחנו, הדברים הם ספונטניים, אנחנו נפגשים בכל מיני אירועים, בכל מיני מצבים, זה תמיד שלום וכבוד הדדי, וכך גם יהיה הלאה. עכשיו, חניכה, כל אחד יש לו דרך של עבודה וחשיבה איך עובדים עם שוערים, וכל אחד מביא ממה שהוא יודע ויכול, ואני חושב שהוא בחר בדרך הזאת, ובסופו של דבר, לתוצאות יש משקל. כלומר, כשבוחרים, בדיוק עושים דרך, ואז יודעים אם יש הצלחה או לא. עוד נקודה שאני רוצה להגיד, במסגרת העשייה שלי, תוך כדי... אז אני מטעם וופה נציג שיעביר פה את הקורסים של תעודות הפרו למאמני שוערים. שצריך לציין שמי שלא שנה הבאה לא יכול להיות... בלי להכניס עכשיו את הכללים. עכשיו, כל מאמני השוערים בארץ צריכים לעשות את זה, בדיוק כמו שכל המאמנים עשו תעודות פרו ונתנו להם פרק זמן מסוים, שלאחריו הם לא יוכלו לעמוד על הקווים. כנ"ל יהיה מאמני השוערים. אז החליטו בוופה שגם מאמני השוערים צריכים תעודות פרו, וזה מבורך, כי יש המון אינפורמציה והמון ידע, ואני חושב שרמת מאמני השוערים יכולה לעלות הרבה יותר, כשכולם יקבלו את התעודות האלה. ואני גאה בזה שיש לי את הזכות לעשות את זה. את משמרות. אז בוא נאחל לניר דוידוביץ' שיהיה לו בהצלחה, ואנחנו אוהבים אותו ומאמינים בדרך שלו, וניר, אם יש איזה בעיות על הדרך, אפשר להרים טלפון לאנטמן, הוא יקבל בברכה ויעשה הכל בשבילך. גיורא, תקשיב, בוא נעבור לתקופה עכשיו, לתקופה שלנו. 6 שנים, אנחנו אוכלים הרבה חרה, המועדון על הפנים, אכזבות, כישלונות, למעט שחייה בגבי המדינה. מה הסיבות שמכבי חיפה הגיעה למצב הזה? זה משהו שקשה למועדון כזה לספוג. כן, אני אעזור להכיל את זה, ואז התמונה תהיה יותר ברורה. ראשית, אמרת כלאחר יד, בתוך 6 שנים האלה, גביע המדינה. וזה נקודה שאני רוצה להתעכב עליה. אבל גיורא, זה היה הרבה מזל גם. סליחה.
אני רוצה להתעכב על זה, ומזל מבחינתי זה בסדר, כי גבי המדינה לא זוכים על יכולת. אני לא בוכה, על כל... יפה, יפה. אז אנחנו, אחרי 18 שנה, שאנחנו כמועדון לוקחים אליפות, סליחה, גביע, סליחה, הייתי מצפה מכולם לעשות חגיגה קצת יותר גדולה, לסמוח בצורה קצת יותר מהלב, אחרי כזו שחייה 18 שנה. ולבוא ולהגיד, אוקיי, זה מזל, ולא היינו מספיק טובים, ועונה ממש לא טובה, רק שנייה, עדיין הישגים, אבל אמרתי את זה באיזשהו שלב ברעיון. אם יש סיבה לשמחה, חייבים לסמוח. אחרת הקרמה לא טובה, והיא יכולה לבוא נגדנו. אז אני אומר מהיום, כל הצלחה וכל הישג, לסמוח, וכמה שיותר. כי ככה זה עובד. אז זה לגבי... יור, אז זה, מה שאתה מדבר, זה נכון, כי החיים פעם אחת והחיים קצרים. זה אני איתך. אז זהו, אז זה שהוא מסר. עכשיו לגבי השש שנים האלה, אני יכול לספר... שאנחנו לא יודעים, תרחיב. לאנשים, מה קורה? משנת 1996 עד 2001, סליחה, מכבי חיפה היו שש שנים או שבע שנים, 95. בכל אופן, היו מספר שנים שלא לקחנו אליפות, והיו ניסיונות כל הזמן, והייתה קבוצה שניסתה כל הזמן להגיע, ולא לקחנו אליפות, עד 2000. נכון. אנחנו מדברים על אליפות, תכף נחזור לתקופה הזו. אז כשנים, אחרי שבע שנים, זכינו באליפות. זאת אומרת, מ-93-4 לא זכינו באליפות, ואז ב-2000 זכינו באליפות. 2000-2001. אז אני לא רוצה להגיד שנחכה עוד שנה, כי עברו שש שנים, אבל אני רוצה לספר מאיפה אז זה היה ואיפה זה גם עכשיו. בתקופה היא פתאום הגיע גיידמק לבית ירושלים, קנה בכספו כל מה שזז, הביא את הכי טובים. לקח לנו שחקנים מפתח. נכון, ארבעה שחקנים. ארבעה שחקנים. ובית ירושלים לוקחת פעמיים אליפות. אז פתאום נכנס הכסף הגדול ועשה תחרות עם מכבי חיפה והצליחו לעשות אליפות. ואם אני קופץ רגע עכשיו, לתקופה של עכשיו, נכנסו למשחק קבוצות כמו מכבי תל אביב והפועל באר שבע. מכבי תל אביב כל הזמן, אבל הפועל באר שבע נכנסה לתמונה. וזה פתאום יצר תחרות בין שלוש קבוצות. ופתאום אתה רואה שחקנים שהעדפה שלהם לכסף הגדול יותר, וזה גלגל שמתגלגל. מה זאת אומרת? קבוצה לוקחת אליפות, אז יותר קל להגיע אליה, כי המפעלים הם אירופיים, יש יותר אפשרויות להתקדם, להיחשף. פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו עם שחקנים שהם לא ממש מהשורה הראשונה. ואז הדבר השני שאני רוצה לציין, זה בחירת שחקנים ברמה של האופי. אני חושב שצריכים להביא שחקנים ולבדוק עד כמה הם בנויים ללחץ ודרישות של מועדון. הלחץ הוא גדול. ובמכבי חיפה יש לחץ אדיר מכל הכיוונים. ברור שזה מקהל כזה גדול ודורש. חד משמעית. ואולי זה אחד החזקים, אמרנו את זה קודם. ולפעמים מוצאים שחקנים מוכשרים, שקשה להם עם הלחץ. משחק שיש בו המון קהל, משחק שיש דרישה, משחק שיש בו ציפיות, פתאום אתה רואה שחקנים שלא מבין את עצמם ב-100% למשחק ספציפי. ומפה זה כדור שלג. ואם אני שם איזושהי נקודה, אני יכול להגיד שזה איזושהי נקודה שמציינת את השש שנים האלה. יותר שחקנים שקשה להם להתרומם ברגעים קשים, ואני מאמין שעכשיו ישימו לזה יותר דגש, ובחירת השחקנים תהיה עם קצת יותר אופי, וכאלה שיודעים לעמוד בלחצים. אני חושב שאחד הדוגמאות זה למשל גל אלברמן. זה רכש מצוין. ואחת הסיבות זה באמת היכולת שלו, השקט שלו והמסירות שלו. זה משהו שחסר, וזו דוגמה טובה. גיאור, אני רוצה להרחיב בקשר לשש שנים האלה. אתה היית רשותף, ואני הייתי רואה על הקווים, אתה היית כמו יועץ מקצועי. אני הייתי רואה אותך לוחש באוזניים למאמנים, שחקנים היו מדברים איתך בחילופים, אתה היית שם, אתה היית בעניינים, לא יעזור בדין. אני רוצה לדעת, תיגע לי מלכודות בפנים, דברים שהאוהדים לא יודעים.
הרי אתה יודע שמכבי חיפה זה מועדון שלא יכול לקבל את זה, הקהל לא יכול לקבל את זה כל כך הרבה שנים שאנחנו נהיה בצד. שאני רואה את מכבי תל אביב ובאר שבע, והמרחק הוא 30-40 נקודות, זה לא הגיוני, זה איפה מכבי חיפה? ואתה אחד שידעת, ואתה יודע את כל הסודות, ואתה יודע למה מכבי חיפה לא נמצאת. זה נכון מה שאמרת לי על יעקב שחר, שהוא כרגע לא מתחרה בכסף הגדול, אבל אולי חוקי המשחק השתנו, גיורא. ראשית, התחרות בכסף הגדול, אני עדיין חושב שהתקציב של מכבי חיפה, לאורך השנים, גם בשש שנים, זה תקציב גדול, כלומר כן משלמים כסף, שלא נתבלבל. ואולי יותר אפילו מבאר שבע, אם זה איזושהי חלוקה מסוימת, אז זה יכולים למצוא מצב שמכבי חיפה אפילו משקיע יותר כסף. אז לא, זה לא, אני לא בא ואומר שאין השקעה, אני אומר שהעדפות של שחקנים מסוימים... יורא, מה שאני חותר, שיכול להיות שמי שמייעד שם למעלה... לא, אני לא מחפש עכשיו... אני יודע שאתה לא מחפש... לא, אני רוצה להסביר מה קורה למטה. מה קורה שם כל ההתנהלות. הנה, אנחנו בעונת המלפפונים, האוהדים מחכים לאיזו החתמה גדולה, מחכים לדברים, משהו שיוציא את כולם החוצה, לקנות מינויים. אתה רואה שהצילי חותם במכבי תל אביב, אתה רואה שבאר שבע מתחזקים, לא משנים את הקדר. ואצלנו אתה לא רואה שחקנים שוואלה ישנו את פני המפה, שיזעזע פה קצת את עמות הסיפים, שנגיד הנה מכבי חיפה נכנסה לעניינים, כל שנה וכל שנה וזה שום דבר. זה, על זה בדיוק אני רוצה להתעכב, גם מתוך הסבר מה קורה בזמן משחק, או בכלל התפיסת עולם. וזה שוב קשור לאוהדים. אתה מגיע לסמי אופר עם 25,000, 30,000, כשיש 17,000 מינויים, הדרישה היא לשחק כדורגל יפה. אתה יכול לנצח 1-0 במשחק פחות יפה, ואתה רואה אנשים לא שמחים. כי אנחנו לא רואים כדורגל יפה. מה שאני בא להגיד, שאתה לפעמים, ואני אמרתי את זה ואני חוזר ואומר, גם כשננצח 1-0 לא יפה, צריכים לשמוח, נכון. מתוך זה שניצחנו. וזה צריך לזכור. אז נכון שלפעמים לא משחקים יפה, אבל צריכים לחגוג ניצחונות. כי לשם זה אנחנו באים. אבל אתה לא מנצח. הדבר השני, שפה אני רוצה להתמקד, זה שבמשחקים מסוימים שאתה אומר, אני רוצה לרצות את הקהל, ואני אשחק בצורה מסוימת, אני לא בטוח שזה יצליח, אבל אני למען הקהל אנסה, והרבה פעמים נפלנו שם במלכודת הזו. אתה לפעמים עושה דברים שאתה יודע שלא כל כך מסוגלים לעשות, כמו לשחק נגיד התקפי מדי, או לשחק באיזו שיטה שזה יהיה יפה לקהל, ואז לא תמיד השחקנים האלה, כמו שדיברנו קודם, מסוגלים לעמוד בלחץ הזה, ופתאום זה כדור שלג, אתה מפסיד ומפסיד ומפסיד. אני חייב לחדד, גיורא, אז מה שאתה אומר, שמאמנים פה הלכו לאיבוד, בעצם זה שהם באו יותר לכיוון דרישות הקהל, ולא הלכו על מה שנקרא, על השיטת אימון שלהם, והחשיבה שלהם כדי להביא את הנקודות. זה דבר מצער מה שאתה אומר לי. לא, זה גבול דק מאוד בין איך שאתה רוצה לשחק, לבין איך שאתה רוצה לתת לאחרים לראות איך נראה המשחק. זה גבול מאוד דק. וזאת נקודה שלא, היא לא באשמת המאמן רק, אלא זה ה-DNA של המועדון. עכשיו אני רוצה לחזור למה שקורה כרגע. אני חושב שהיום תביא אליפות, ב-1-0 כל משחק, הקהל ינשק אותך. יפה. אז עכשיו כשאתה רוצה, אז עכשיו אתה רוצה שהקהל יקנה מינויים, ואין שמות מפוצצים שמגיעים למועדון, אז אתה אומר מצד אחד שאתה מוכן ב-1-0 מגעיל להביא אליפות, עם שחקנים שהם לא הכי הילייט, אבל עדיין אתה תשמח. אני רוצה את כמה שחקנים כוכבים, אתה יודע שזה משנה את פני הכדורגל, ואתה יודע שבוזגלו היה שחקן העונה, שחקן העונה בבאר שבע, והוא שינה ועשה לבאר שבע כדורגל והעביר אותם לדברים נדירים, אז הקהל שמכבי חיפה מצפה שיהיו שחקנים כמו אלברמן ושחקנים טובים שיתנו באמת את הנשמה, אבל לצידם את הכמה כוכבים, כי איך אמרת, זה הדין של מכבי חיפה, לצד כוכבים, היו גם הרבה שחקנים שעשו עבודה שחורה. אתה יודע, אני אתן לך שמות של זה, קח את הבוקרט שעבד בשביל כולם, ואתה יודע, חיינה וחיינה. אני חושב שצריך לסדר את רמת הציפיות של כל הצדדים. אני חושב ש... המועדון, אם לא מביא שחקנים גדולים, עדיין צריך לתת את הקרדיט לזה שיש כוונה לעשות דברים יפים למועדון, ואני חושב שהקהל יכול להיות סבלני, גם כשננצח בצורה פחות יפה,
אבל ליהנות ולהאמין שזו דרך שבסופו של דבר תביא הצלחה. וזה המשחק הגבול הזה בין, אתה מצד אחד רוצה לראות דברים יפים, מצד שני אתה לא רוצה להתפשר, ומצד שלישי לא תמיד יש. אז אנחנו צריכים למצוא את האיזון הזה. מה שנראה לי שמכבי חיפה באמת מקווה, איך אומרים, ששנה הבאה יהיו שחקנים קצת יותר אטרקטיביים ויהיו שחקנים בעמדות טובות, מה שהיה חסר לנו מגינים ושחקן קשר אמצע חצי חצי ועוד איזה חלוץ. אני מקווה שמכבי חיפה באמת יעשו את ההחתמות הנכונות, כי אנחנו רוצים לחזור לעניינים. גיורא, אתה מבין את האוהדים, האוהדים זה החיים שלהם, מכבי חיפה, ואתה פה חזרת ואמרת אין כמו אוהדים של מכבי חיפה, ואתה יודע, זה כואב בלב בתור אוהד לראות את מכבי תל אביב ובאר שבע נותנים מצגות, ואנחנו שאנחנו נבחרנו לקהל מספר אחד בארץ, עומדים שבת אחרי שבת, מחכים לאיזה משהו, וכלום. אז ראשית, נתחיל מזה שנתחיל לנצח בצעדים קטנים, גם אם פחות יפה, ותוך כדי תנועה, נתחיל לנצח גם במשחקים יפים. אני חושב שזאת צריכה להיות הדרך, ואני בטוח שבשילוב של קהל מבין שכשמנצחים, וזה קצת פחות יפה, ותוך כדי התקדמות יגיע גם המשחקים היפים, אני חושב שזו דרך יותר, בדיוק, אני חושב שזו דרך יותר נכונה להחזיר חזרה את התשוקה הזו שיש במכבי חיפה, וזו נקודה שהשילוב של הקהל יחד עם המועדון תביא את התוצאה הזו. אין לי בכלל ספק. לגבי כמה הערות שלך בעניין תפקידים, ואתה מתחיל להסביר לי 50-50 או מגן או... רגע. אני רוצה להגיד שהבחירת השחקנים ובכלל כל החשיבה איך בונים סגל, אמן לי, א', כולם רוצים להצליח, גם ינקלה משלם המון המון כסף. זאת אומרת, אף אחד לרגע לא חושב שאם בוחר במישהו, אז הוא מתכוון להיכשל, או הוא חושב שהוא לא מספיק טוב. נקודת הפתיחה של כולם היא נקודה מסוימת, שכולם מצפים שזה יביא את התוצאות. תוך כדי תנועה קורים דברים, לפעמים זה פציעות, לפעמים זה יכולת לא טובה, לפעמים זה קצת מזל. ושוב, שילוב מנצח של אוהדים, קהל מבין, תומך, גם ברגעים פחות נוחים, לבין באמת קבוצה שגם אם תשחק לא יפה ותנצח, יביא בסוף את המשחקים היפים. בתקופה האחרונה שגיא לוזון אימן במכבי חיפה, יצא לך לעבוד איתו כמה חודשים. נראה לך שגיא לוזון מתאים לאמן את מכבי חיפה, ואיך אתה רואה את המשך דרכו של גיא לוזון במכבי חיפה, ממה שהספקת להכיר? ראשית, הוא הגיע ממצב שהיינו, אחרי הפסד דרבי, היה מאוד מאכזב. כן, לא, מכבי תל אביב או זה? לא, זה. גם, אתה יודע מה, גם זה, זה נכון, אבל מזל שיש עוד תמיד עוד דרבי. כן, יש מזל גם למקום במכבי תל אביב. כן, אני מסכים איתך לגמרי. דרך אגב, נקמנו מים בגביע, זה חצי מחמה. בכל אופן, נכון. לכדורסל. כן, ואני מאחל למכבי חיפה כדורסל גם לקחת הגביע היום. תכף נגיע לזה. לגבי לוזון, אז הוא הגיע בנקודה מאוד נמוכה לפעליון, ולהחזיר טיפה מוטיבציה, וזה גם אחת הבחירות, זה סוג של מוטיבטור, ואכן שהוא הגיע ב3-4 משחקים הראשונים, בעצם ניצחנו מתוך 4 משחקים, 3 משחקים, ואחד מהם גם בירושלים בטדי, וזה היה משחק קשה, וזה הכנס אותנו לפלייאוף, הוא הצליח לייצר אנרגיה שתביא את התוצאות, וכשנכנסנו לפלייאוף העליון, זה כבר היה כמו, אוקיי, נכנסנו לשם ואפשר להירגע. זה הרגיש כזה שבעצם התוכנית היא כבר לשנה הבאה, עברו לתוכניות לשנה הבאה, ופחות היה דגש על התוצאות בפלייאוף העליון. אני חושב שוב, בבחירת הסגל ובגישה וברצון של כולם, אני מאמין שהשנה תהיה הרבה יותר טובה. כן, אבל אתה אומר לי לגבי גיא לוזון שהייתה ירידה, אבל כולם ציפו ממנו, וגם יעקב שחר יצא בהצהרה, שאנחנו רוצים להיות באירופה, להשתלב. והתחילה שרשרת של הפסדים, והכדורגל היה ממש משפיל, וקיבלנו תבוסות, והפסדנו
כמעט את כל הסיבוב של המשחקים בפלייאוף. זה דבר שהיום אני מטיל ספק כאילו באימון שלו. אתה היית איתו בחדר הלבשה, אתה ראית את השיטות אימון שלו, אתה חושב שהוא יכול להציל את מכבי חיפה לימים יפים? כי אני לא מתלהב מכל ההתנהגות שלו על הקווים. זה משהו שאני לא רגיל לראות במכבי חיפה. תראה, כל אחד מביא את האישיות שלו ואת את היכולות שלו ואת הפילוסופיה שלו למקום העבודה שלו. וגיא לוזון, ברגע שהוא הגיע לחיפה, הוא הביא את מישהו ומשהו. עכשיו, אם יש לו שפת גוף כזו או אחרת, זה הוא, ואנחנו צריכים לקבל אותה כפי שזה. סך הכל הוא מתנהג בהגינות, וזה לא איזשהו פרובוקציות שחורגות ממה שצריך. איך אתה רואה אותו בתור מאמן? אתה בתור איש מקצוע ואתה עברת? איך אתה רואה אותו בתור איש מקצוע ואתה עברת את כל המאמנים? ויש מאמנים שהשפיעו עליך פחות, חלק התחברת יותר. האם אתה חושב שזה המאמן שיביא את מכבי חיפה להישגים? לי, אני בכל אופן גיורא, לא התחברתי אליו. אני חושב שצריך לתת קרדיט גם לגיא. בכל זאת, הוא מתחיל את העונה, ואנחנו צריכים להיות חיוביים לגבי כל דבר. ואם נתחיל באופן שלילי, זה יוצר אנרגיה לא טובה. אני מציע להיות יותר חיובי, ולא כל הזמן, גם התרגלנו קצת דרך אגב, גם להפסדים, שזה דבר גרוע, וגם לאיזושהי ביקורתיות. כי כשאתה שומע שיח בין אוהדים, ואני מסתובב בעיר, ואני מסתובב בין אוהדים, והאינסטינקט הראשוני של אוהדים, ותקן אותי אם אני טועה, זה קודם כל משהו שלילי, או משהו מקטר, ואז מתחילים לדבר. יורא, זה מבחן התוצאה. אם מכבי חיפה הייתה מביאה תארים וגביעים, אז אתה יודע שהכל הייתה באווירה שונה. זה ככה הולך החיים. שטוב לך, אתה, איך אומרים, נותן לעצמך כפול. שרע לך, אתה מוציא את התסכולים. זה האוהדים, לטוב ולרע, אין מה לעשות. עדיין כל הכבוד לאוהדים שלמרות כל זה, מתייצבים למשחקים. וזה יפה מאוד. אבל אני חושב שצריכה להתקבל החלטה, והנה פה זה מסר, שאת העונה הזו נתחיל בצורה חיובית, נקרא לזה, וסובלנית. וזה, אני חושב שזה מסר להשתדל לאמץ אותו, וזה יביא את התוצאות. אין לי בכלל ספק. כולנו רוצים שהחגיגות יבואו לפה. לא ענית לי מקצועית, ואני אתעקש איתך על זה. גיא לוזון, אתה היית עם גיא לוזון בחדר הלבשה. הוא התייעץ איתך, הוא שאל אותך שאלות לגבי הקבוצה, כי אני רואה לפעמים שהוא מדבר עם הקהל תוך כדי המשחק. מה שחשוב לי לדעת, אם אתה יודע שהוא מבין כדורגל, הוא איש מקצוע, שאתה יכול להגיד, רני, יושב פה בן אדם שמבין עניין ולא פרייר, ולא יבוא שחקנים, כי בסך הכל הוא לא הרכיב את הקדר. אז קשה לבוא אליו בטענות, אבל השנה הוא מרכיב את הקבוצה. ועל זה שמוניוס לא מגיע עם כל הברוך הזה, אז הוא מקבל עכשיו את כל הקרדיט, המפתחות אצלו. בוא נגיד שאם הוא פותח את העונה שלא נהדר בכמה הפסדים, אנחנו החלטנו בסדר, חיובי, בוא נקבל לטוב. זהו. אתה רואה עוד פעם, כשמתחילה הגישה של אם וכאשר, אנחנו נשאבים לדבר ככה. בוא נשנה את זה, ושנתחיל חיובי, נתחיל טוב, ואני רגע אתעכב עליו, כי אתה שואל אותי, תראה, הוא אימן בפתח תקווה, הוא אימן את הנבחרת האולימפית, הוא אימן בבלגיה, הוא אימן באנגליה, והוא השתלם במלא מקומות, כמו שהוא סיפר, בתחום הכדורגל. הוא מאוד מודרני באימונים שלו, הוא מבין את המשחק, הוא יורד לפרטים קטנים בדרישות שלו, ואני מאמין שבשילוב של שחקנים שהוא בוחר, ובבנייה של הסגל שהוא יכתיב, ובתוואי שהוא יקנה לקבוצה, עם מה שהוא צבר עד היום והמוטיבציה שלו, אני רוצה להאמין שזה יצליח. אני אגיד לך למה אני אומר את זה? כי אני שמעתי אותו באיזה רעיון, אומר, יש לי את ההתקפה הכי טובה בארץ. וההתקפה הזאת היא לא באה לידי ביטוי ולא נותנת גולים. מכבי חיפה לא נותנת גולים. אז או שאני לא רואה, או שאני לא יודע מה. מכבי חיפה לא הבריקה. אתה יודע, יש לנו במדינה תותחים הכי טובים שיש. באמת, תותחים לצבא. אבל אם אין פגזים, אז מה זה שווה התותחים? אז יש את החלוצים הכי טובים, אין ספק. אבל א', הם צריכים לקבל את הכדורים.
בית צריך, צריך גם כאלה שמוסרים. אני לא אומר, אני, אני מתייחס ספציפית, בתור אחד שיושב על הספסל, אתה רואה את הדברים? אני מתייחס ספציפית, אני מתייחס ספציפית לאמירה הזו שיש את החלוצים הכי טובים, אבל זה לא בהכרח אומר שאם לא מפקיעים, אז הם אשימים. יש עוד מלא מרכיבים למשחק שצריך גם להסתכל על זה כדי להגיד, אוקיי, למה זה לא קורה? גיאור, השאלה מאוד חשובה, והועדים, אני בטוח שרוצים לדעת, לגבי בחירת הזרים. מי אחראי על בחירת הזרים במכבי חיפה? אני שומע בוקולי סקאוט, שוסטוביץ' נותן איזה, כל מיני יועצי אחי טופל. מי הבן אדם הבלעדי שמחליט על הזרים? ראשית, אין דבר כזה בלעדי. יושבים בישיבות צוות, ועולים שמות של שחקנים, וזה מאוד מורכב, כי אתה בוחר את השחקן, זה עניין כלכלי, ואז ינקלה נכנס לתמונה, וזה עניין מקצועי, ואז הצוות המקצועי נכנס לתמונה, וזה עניין בריאותי, ואז הצד הרפואי נכנס, וזה עניין חברתי. כלומר, זה מורכב להביא שחקן, והמון המון שעות. אז נכון שאתה יכול להגיד שחלק מהזרים לא פוגעים, אבל זה חלק מהאימור, כי כשאתה צריך להביא שחקן זר, אתה צריך גם לדעת אם הוא מסוגל להסתגל פה בארץ. יש תקופות ששחקנים זרים באים ומגלים דברים או לא מתחברים. זה קורה. יורם, אז מה שאתה בא להגיד, אז עם קרלסן, הוא החליט, הוא קבע, הוא הביא, והנפילה הייתה גדולה פה השנה. אתה יודע, זה מכלול שלם. אז הוא הביא גם את קגל מאחר, ועובדה שהוא כן עשה דברים יפים. ושוב, אפשר להתחיל למנות מה הסיבות שכל אחד באופן ספציפי, אם הצליח או לא הצליח. לא זו הנקודה. הנקודה היא שוב, שכשאתה בונה מערך כזה, אתה צריך טיפה מזל גם, כדי שתפגע טוב בזרים. איפה הניסיון של מכבי חיפה? אנחנו מועדון גדול, עברנו כל כך הרבה זרים, עברנו דברים כל כך גדולים. להפך, דווקא מועדון כזה, אסור לו ליפול בפח, וכל שנה אנחנו מתרסקים עם הזרים. לדוגמה, אחמד מוסה, הביא אותו מגן, נפלנו איתו. מריו, מריו, כן. אחמד מוסה יש גם. כן, יש אחד שהיה בא פה את תל אביב. מריו, סליחה. מריו מוסה. נפלנו איתו קריסה. לגביו, מה שאני רוצה להגיד למשל, שהוא הגיע בנקודת זמן מאוד מאוד צפופה, כלומר לא היה מספיק זמן לבחון את הדברים, ויתרה מזאת היה אפילו סעיף שבמידה והדברים לא הסתדרו, אפשר להשתחרר ללא כנס נקרא לזה. ואז אתה רואה לבד שפתאום זה לא הלך, לקחו צ'אנס, והנה הוא שוחר, וזה יכול לקרות. כשאתה בונה קבוצת כדורגל, ומדובר בהרבה מאוד שחקנים, היום זה שישה זרים, צריך לצפות, ואגב, זה מה שהיא גם יקרה עכשיו, לצפה שיהיו זרים מספיק טובים, שיביאו את השדרוג יחד עם האחרים, ויביאו אותם למקומות הנכונים. טוב, יש לי שאלה, מה אומר לך ינקה לשחר? תרחיב קצת על ינקה לשחר, הרי הוא הבעל הבית הגדול של מכבי חיפה, איך אתה איתו ביחסים, מה צופה לו עתיד לפי דעתך, האם הוא שבע מהקבוצה? בוא תרחיב. שאלה טובה, והצופה והקהל צריך לדעת. אני, שוב, חצי מחיי זה עם ינקה לשחר, בכל מיני מצבים, בכל מיני אירועים, בכל מיני, בשמחות, וגם רעים פחות יפים, ושיבדל לחיים ארוכים, באמת, ושיהיה עם בריאות. אני לא ראיתי, אפילו בין הצעירים שבאוהדים, כזאת תשוקה והתלהבות לקבוצה כמו שהוא מראה. כל כך הרבה זמן הוא משקיע לטובת הקבוצה, הוא לפעמים עוזב ארוחות צהריים משפחתיות, כשאנחנו מתאכסנים במלון לפני משחק, ובא לאכול איתנו צהריים. ולפעמים הוא מבקש בנימה אישית, כמו סבא. אני מבקש לכם, כאילו אתם ילדים שלי, תנו לי קצת עונג, סמכו אותי היום, כל מיני סיטואציות. אגב, הוא עד כל כך מושבע, כי כמו שאנחנו סובלים בהפסדים למכבי תל אביב, הוא פי 10 יותר. וכשמפסידים, הוא לוקח את זה כל כך קשה, זה פשוט לראות את הפרצוף אחרי משחקים, זה פשוט עצוב, כואב לכולם. אז זה ינקלה במובן הזה. אבל אני יכול לספר שהתשוקה לא פסקה, וגם עכשיו יש לו כל הזמן מוטיבציה להביא את התוצאה, ואני מכיר אותי, הוא לא יעזוב את זה, עד שלא נחזור חזרה לצמרת ונעלה שוב על הגל הזה. הוא לא יעזוב את זה.
זה מעבר לכסף. אז הנה, לכל אוהדי מכבי חיפה, ינקלה ימשיך, ינקלה מגלה תשוקה גדולה, יש לו רצון להצליח, הוא יוביל עוד את מכבי חיפה להישגים גדולים, אנחנו מאמינים שנגיע בזכותו ויחד איתו לתקופות יפות, כי זה מועדון גדול ולא יעזור לאף אחד. מכבי חיפה עוד תגיע לימים גדולים. יש לך שני בנים שיזכו לחיים טובים, ואחד מהם, ניב, משחק היום בליגה השנייה בהולנד. אני רוצה שתרחיב על הילד הזה, אף אחד לא מכיר, לא יודע, למה הילד לא במכבי חיפה? שאלה טובה מאוד, ויש לי גם התייחסות לזה, אבל בוא נדבר רגע על שני הילדים, יש ניב ואופק, ובחרו במסלול, לא אני בחרתי, הם בחרו את זה להפוך להיות גם שוערים, אז שניהם במסלול הזה, ניב היותר בחור, והוא בן 24, ואופק הוא 21, שמשחק עכשיו, הוא שחק בקריית שמונה, ושנה האחרונה היה בנשר, וניב, לשניהם יש דרכונים רומנים, וזה מקנה להם אפשרות להיות, לשחק באירופה, כשהם לא נחשבים לזרים, וזה יתרון גדול לשחקנים, וניב נבחר בליגה השנייה בהולנד, שיש שם נגיד 40 שוערים, כולם הולנדים, והוא נבחר היחידי מתוך כולם, להיות ישראלי שמשחק בליגה הזאת. הם מעדיפים מקומיים, הם מעדיפים זה, אבל הוא מספיק מוכשר בשביל שהם זיהו שיש לו עתיד, ואני מצפה שבשנה הבאה, הוא שיחק בקבוצה שנקראת דורדרכט, זו קבוצה מאוד, מאוד ידועה של, זו קבוצה שלוקחת צעירים, משביחה אותם, ואחר כך הם אופציה למכור, יש כמה שמות שיצאו משם, והוא יצטרף לקבוצה הזו, בשנה הבאה אנחנו מקווים שהוא יוכל להשתדרג ולעלות אפילו כיתה, ואנחנו בוחנים כל מיני אפשרויות להמשיך לשחק שם בהולנד, או במקומות אחרים, אבל זה בבדיקה. וגם לאופק, אני צופה שימצא את מקומו, הוא שוער מוכשר בתחילת דרכו. אני שמח שהרווחתי לפחות אנשים טובים, עם דרך נהדרת וספורטאים למופת, ואני מאחל להם את כל הטוב וההצלחה שאפשר. אנחנו מאחלים פה בהצלחה לילדים של אנטמן. שאלת אותי למה לא בחיפה. אז בנקודת זמן מסוימת היה איזשהו חלון הזדמנויות שניב יכל להגיע, אבל אז יש החלטה שאבא ובן לא יכולים להיות באותה קבוצה, ואני חושב שזה נכון, זה קיים גם בעולם, וזה מאוד קשה דרך אגב, שבן משחק אצל האבא בקבוצה. אני יכול לתת דוגמה שרובן עטר, עם רועי עטר, היו במכבי חיפה, אני לא יודע עד כמה זה היה טוב או לא, אבל אני מניח שזה לא קל. בייחוד לשחקן זה לא... בייחוד לשחקן זה לא קל. טוב, גיאורה, אני רוצה להרים איתך לחיים. בתור רועד מכבי חיפה ותיק, אתה רצית גם להרחיב עליי כמה דברים, אבל בתור אחד שחווה איתך רגעים גדולים, שנתת לנו רגעים גדולים, אני לא אשכח לך את זה בחיים. אתה היית בשבילי סמל, ואתה תשאר סמל במכבי חיפה, ואני מקווה שתחזור למכבי חיפה, כי אנשים כמוך אנחנו זקוקים להם. אז כאלה עודי מכבי חיפה, גיאורה אנטמן, עוד יחזור, ככה הוא אמר. אנחנו מקווה לימים יפים, אז אנחנו נרים עכשיו לחיים, אלעד בוא תצטרף אלינו, לגיאורה אנטמן. אז גיאורה, תגיד כמה מילים לעודי מכבי חיפה. אני רוצה להגיד בשפחו של רני, שאני מכיר אותו ממש בצעירותי, וראיתי איזה מסירות הייתה לו ביציע ג' בקריית אליעזר. וכשהיה מפגש אוהדים, ואחד המשחקים הטובים שלי, הוא אפילו הזמין אותי למפגש אוהדים, והעניק לי גביע, הוא אצלי בבית. וכן ירבו אוהדים מסוגו, מסורים כאלה, ופה כל הרעיון הזה, להעלות את הנושא של הרעיונות פה עם שחקני עבר, ובכלל עם אוהדים ושחקנים, זה הרעיון מבורך, ואני מאחל שזה ילך ויצמח, וישר כוח, וכל הכבוד לאוהדי מכבי חיפה, זה מחמם ומרומם את הלב. אז גיאורה מפה לחיים, תודה רבה על כל מה שנתת לנו, אוהבים אותך ושיהיה לך רק בריאות, ושתצליח מפה, אני יודע שיש לך גם חלומות להגשים,
מה הדברים כאילו שאתה בעזרת השם מיישם והולך ליישם בעתיד הקרוב. בוא נשתה קודם קצת לחיים. חיים. בוא נרים עוד כוסית להצלחת מכבי חיפה היום בכדורסל. אמן. שיצליחו היום מכבי חיפה, אמן. לכל אלה שנסו להיכל מנורה, תביאו לנו את האליפות, שיהיה שמחה בחיפה. בוא תרחיב קצת על מה מצפה לנו מאיתך בעתיד. יש לי מלא רעיונות לעשות בתחום השוערים. אני חושב שאני אבנה איזשהו מרכז שבו יהיה מענה לכל שוער שירצה להתפתח, להתקדם, להבין, וכל שאלה או בקשה יהיה לה כתובת, והמרכז הזה ייתן אפשרויות לשוערים גם להתגלות, גם לבנות דרך, גם להתקדם, ואני מצפה לראות את השוערים, אלה שירצו, רק ירוויחו. רק ככה לספר לך שכבר עכשיו מתקיים איזשהו מחנה אימון באיטליה לשוערים, ומאמן שוערים איטלקי, כן, מאמן שוערים איטלקי יצטרף לאימונים, ויתרה מזאת, עוד יכול להיות שנעשה שהשוערים בעצמם יתאמנו, זה מקום שנקרא ורונה, יתאמנו במועדון, ליד מילאנו, זה לא רחוק. עם כל המשתמע מכך, וזה הכנה מצוינת לפתיחת ליגה, ואני הולך לבנות מין מסורת כזו שבה שוערים יוכלו למצוא כל דבר שחשוב להם, וכדאי לעשות את זה. גיורא, אני יודע, ויש לי חברים, שלומי איתך, מקצוענים, שיודעים מי זה גיורא אנטמן, ואני יודע איזה מקצוען אתה, ואני יודע מה אתה תיתן לחברה האלה, נוסף לכדורגל, אתה תיתן להם גם דרך וחינוך מעל הכל, זה אני רואה אצלך, ועל זה אני מעריך אותך, לא הכרתי אותך באופן אישי ככה, אבל היום אני, שאני שומע את הדברים שלך, וואלה, שפו גדול, אוהב אותך. טוב, תודה לכל אוהדי מכבי חיפה, עולמות, היה לי כיף היום לראיין את גיורא אנטמן, השוער הגדול שהייתי מעריץ אותו בתור ילד, נתן לנו רגעים יפים, עשה עבודה נפלאה במועדון הזה, אדירה, גידל לנו דורות של שוערים אדירים, ואנחנו אוהבים אותו ולא נשכח אותו לעולם. גיורא, דברי סיום שלך, מה שבא לך תגיד לאוהדים הנפלאים של חיפה. אני עכשיו שאני רוצה לבחור את המילים, אני ממש רוצה בתמצות להעביר איזשהו מסר כזה שהייתי עולה לחימום, ולא פעם היו מודדים אותי או מזכירים את שמי, ובצניעות שלי אף פעם לא, אבל התרגשתי מחדש ואמרתי וואלה, אם זוכרים אותי ככה זה עושה לי טוב. אני באמת רוצה שתמשיכו לעודד כמו שאתם עושים את זה בצורה נפלאה, תהיו סבלנים, אני בטוח שהקבוצה תחזור למקום הראוי, ושיהיה לכם קיץ מענה ובריאות לכל אחד, ורק טוב. נהנית מהשידור. מאוד, מאוד, מאוד. אני מברך על זה, וכן ירבו, ואל תוותרו ותמשיכו לעשות את זה. תודה רבה לאלעד, המפיק של מכבי חיפה עולמות. בלעדיו זה לא היה מתקיים. אין עליך, אוהבים אותך.